מסורת היא בישראל שאנחנו מחפשים סוגיות ההווה, לחפש כל אחד איזשהו מקום בעבר, בתנ״ך, חז"ל, איפה הוא נועץ את התייחסותו, איפה הוא נועץ את פרשנותו, למה הוא מתכתב. אני מניח שבימים האחרונים שמעתם אין ספור פעמים קמצא דברקמצא, אין ספור פעמים חורבן, אין ספור פעמים משפט שתיים מהנשים הזונות, גם לי, גם לך לא יהיה, חלוקת המלוכה, העובדה שהולכים לשמוע את עצת הצעירים ולא את עצת הזקנים, תקופת רחבעם, וכדומה, כל אחד יש לו את המקום שאליו השורשים, הזיכרון, רוחני שלו, אני קוראים. שאלתי את עצמי, איפה מבין כל המקורות האלה, איפה אתה נועץ את התייחסותך, ואני הולך הרבה יותר אחורה, בעיקר לתחילת פרשת וישב. מה מתחולל שם בספר בראשית? משפחת בית יעקב המאוחדת שהגיעה מחוץ לארץ, מתחילה להתפרק. מי שקורא תחילה לפרשת וישב ולא מכיר את הסוף, מעריך שזה סופה של המשפחה. למה להתפרק? תראו את הרצף. שמעון ולוי ושכם עושים מה שהם רוצים. רחל, האימא האהובה, נפטרת. ראובן שוכב עם בלהה פילגש אביו, תהא המשמעות של שכיבת פילגש אביו אשר תהא. שאול בן הכנענית ואחד מבני שמעון, זאת אומרת ששמעון נושא כנעני. הוא לא היחידי, ירד יהודה לגפיו, ונושא אישה כנענית, שמו שועה, את תמר, יהודה יורד בית אחד. האחים לא מדברים האחד על השם, לא יכולים לדברו לשלום, ובעצם נראה שכמובן שיא השיאים, שפל השפלים, הוא מכירת יוסף. הדבר המדינת ביותר בפרק הזה, הפרק שתופח את פרק הסיפור, תקראו אותו ותראו מי לא נמצא שם. ובכל הפרק הזה שם השם לא מופיע. הוא מופיע לפני, אחרי, שם השם לא מופיע, וזה אולי הביטוי הכי עמוק, ומה שקורה שם במשפחה. עכשיו אפשר להבין גם למה זה קורה. 23 דורות כבר, תמיד נבחר בן אחד וכל השאר רוצים. הרבה דברים ככה מדבר את ספר בראשית, נכון? והיחיד ראו כך וכך וילד בצרוג, והיחיד ראו אחרי וילד בצרוג וילד בנים ובנות, אבל אנחנו ממשיכים לזכור. וזה קרה גם אברהם ולא. ובין יצחק וישמעאל, ויעקב ועשיו. וכשהאחים מזהים שזה הולך לקרות לדעתם, אותו דבר, יוסף מקבל את כתב הטפסים. אז הפתרון שלהם הוא למוטט את המשפחה. כדי שיעקב לא יבחר ולא יגיד אותם בכל מקום, כמו שהם חושבים, שיקרה. לכן הם גם עוזבים את יעקב. אני מזכיר לכם שחז"ל מדגישים, רואים את זה בפשט. יעקב בא בחברון, והם הולכים לראות את הצאן בדותן. דותן זה ג'נין. למה? והם מתרחקים מיעקב, וטוב להם, יעקב אפילו לא יודע איפה הם, כבר יש צריך לפרוש איש כדי להגיד לאן הם הלכו. ונראה שהמשפחה הזאת מתפרקת על רקע מאבקים. חלקם כאלה את הכבוד, אתה יכול לקרוא להם אגוצנטרים אישיים. אבל דווקא אנחנו, שכל כך צמחנו להתנהג בנושא, תגובה וכדומה, אלה מאבקים רוחניים, ביולוגיים, והמשיך את המשפחה. ובעצם מכאן בעיקר, נראה כפי שאמרתי, שהסיפור של המשפחה הזאת נגמר, הרפת, כמה דורות של אבות, והוא מתפצל לכל מיני. בסופו של דבר, בפרשת ויחי, אנחנו מוצאים את כולם מסביב למיטתו של יעקב.
זה לא אומר שאין דירוג. זה לא אומר שאין מישהו שהוא יותר קרוב ומישהו שיותר רחוק. מסביב למיטתו של יעקב, נאמר לראובן, פחד כמים. נאמר לשמעון ולוי, החלקים ביעקב החוצה בישראל. יש יחס אחר, ליהודה וליוסף, וליוסף, אשר לשאר אחים, וכן הלאה. כלומר, יש לנו עוד המון תאריכים פנים ישראלים, אבל שם נקבע האתוס הבסיסי היסודי, כולה בפנים. 12 שבטי ישראל. ומשם זה, יש שבטים, יש תילוגים, יש מלחמות. הנורא הוא, עכשיו אפשר להיחס עוד הרבה סיפורים בהמשך, כמה יהודים נרגו על ידי יהודים בתנ"ך, במלחמת אחים, בעיקר בספר שופטים ובספר מלכים, אבל גם בשמואל, במלחמות צאצאי שאול, דוד וכדומה. כלומר, זה לא הולך להיות סיפור פשוט, אבל היתרון הבסיסי היסודי הוא כולה בפנים. ואז גם מתחילים למצוא את שם השם. נמצא בתוך המציאות הזאת. התהליך הראשון בעצם שהופך את כולם בפנים לפעמים לא שמים לב אליו, גם הוא קורה בתחילת פרשת הישב. על ידי יוסף. זו הפעם עד פרשת הישב, בלהה וזליפה הן שפחות. וצאצאיהם בני השפחות. ראשונה ובני השפחות. ראשונה. בפעם הראשונה כתוב בפרשת וישב, והוא נער לבני זיפה ותלתה משי אביו. שזאת כבר, כלומר, באותו, באותה תקופה של תיכון, של קרע, של בלתי, משהו שהוא בלתי אפשרי בכלל לחשוב לאן הוא הולך, נזרעו הזרעים הראשונים. שגם ארבעת השבטים האלה, דן ועד השם הנפגעים, הם נשי אביב, לא בני שפחות יותר, הם בפנים. ואני רואה את ההתייחסות שלי למקום הזה, באמת בשורש של השורש של ההתייחסות שלנו למציאות של היום. נקודת המוצא הבסיסית, היסודית, שכולם בפנים. כולם בפנים זה לא אומר שאין מחלוקות, כולם בפנים זה לא אומר שאין קרעים, כולם אומרים בפנים זה לא אומר שאין מאבקים. אבל זאת צריכה להיות בראש ובראשונה התייחסות שלנו משתי סיבות. הסיבה הראשונה היא הרוחנית, הבסיסית היסודית, קטר אחד ושמחה אחד, ומי כאנחה ישראל גוי אחד בארץ. וגם זה פסוק מאותה פרשה, את אחי אלוהים מבקש. זה השורש של שורש של קיומו של האומה הישראלית. המציאות המדגיש את זה בצפור פעמים, שככה אנחנו עובדים בברכת התורה, אשר בחרבנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. שנתינת התורה נתנה קודם כל אחרי בחירת האומה, היא לא תלויה בתורה, אלא מכוח הזה שהיינו אומה, קיבלנו את התורה. גם אומרים לרבינו, רק נתן כבר צדיק מולך, היה מסביר, דברי רבי סייד ידעון, שכולם מצטטים הפוך, שאין אומתנו אומה אלא בתורתה, יש לו מאמר, רב ידוע, רב עמיטל, שמסביר שהמשפט הזה לא אומר מה שתולים בו, שרק מי ששומר תורה הוא חלק מהאומה, אלא בדיוק להפך. רק מי שאין אומתנו אומה, אלא במי שקיבלה את התורה, מי שהיה ראוי לקבל את התורה, ויש לו חוק טקסטואליות, ניתוחיות, שזה מה שאומר רבי סעד יעקב. זה לא כל מבחינה רוחנית. וכל התפיסה הרוחנית של העמי שאנחנו עומדים לפני ריבונו של עולם כאומה, לא כיחידים. ואותו משל ידוע שכולנו מסירה אחת, ומישהו חוצה בחור בצד הזה, ואומר, מה אכפת לכם, אני חוצה את זה בצד שני? אנחנו, זה מנוגד לחלוטין תיאולוגית, רוחנית, פנימית, סגולית. אבל גם מעט, לא רק במישורים הגבוהים והיסודיים.
קיום של העולם, כאילו כל הטובים בצד שלי וכל הרעים בצד השני, הוא ציור, לא נכון. כל בית המדרש זועק את ההפך. כל בית המדרש זועק, אף אחד עקשב, כן, מנטר, ואחר כך הפסל. הוא קנה לך לב שומע, לשמוע דברי מחייבים, דברי הפותרים, דברי המתאמים, דברי המתארים, דברי המזכים ודברי המחייבים. נקודת המוצא כאילו האמת נמצאת בצד אחד, אם זה משנה לי זה. ובצד השני כולו הבל, הוגות רוח היא קודם כל לא נכונה. היא לא נכונה, לא מבחינת ההתכוונות ולא מבחינה פילוסופית וכדומה. כי שמנקים את הצעקנות, כשמנקים דווקא את אלה שבולטים בדבריהם, וכשמקיימים מבט אל מיליוני האנשים פה ומיליוני האנשים שם, אנחנו רואים שבסופו של דבר התודעה האמיתית של התפיסה הכלל, של רובם המוחלט, ושלכל אחד יש עמדה, ויש היגיון בעמדה שלו, ויש לו גם צדק בטענות, ויש לו גם אי צדק בטענות, ויש לו גם אי היגיון בטענות שלו וכדומה, ואני, דבר זה לא מחליש לי גם, אבל את ההכרה שלי, מה שאני חושב, זה הדבר הנכון בתוך כל הבלי הזה. אבל נקודת המוצא היא גם מבחינה אמיתית, מעבר לבחינה הסבולית הפנימית. והוויכוח בחברה הישראלית חצה את הקו הזה. כי עד עכשיו, או ביסודו של דבר, הוויכוח היה, אני צודק, אתה טועה. ואתה כמובן חשבת, אתה צודק, אני טועה. זה היה טרמינולוגיה. זו הייתה. הוויכוח היום הוא לא זה, אלא אתה חוטא. אתה לא לגיטימי. אתה לא ראוי להקשבה. אתה כמובן מדבר מפוזיציה, אתה כמובן יש לך כוונות מסתרות, אני מדבר רק מהאמת, אני אין לי שום כוונות מסתרות, וכך בעצם נוצר שמחלוקת הופכת להיות פיוג. וזאת הסכנה העמוקה ביותר, היא מנוגדת לאמת. היא מנוגדת לשורש ולבסיס וליסוד המשותף שלנו. כולנו מאח אחד אנחנו, כולנו חלק מאומה אחת אנחנו, כולנו ההוויה הגדולה, בשיחה הזאת אני אשאיר בציבור הערבי מחוץ לדיון, בשל העובדה שגם הסערה הזאת היא לא שלו, למרות שיש עליו הרבה מאוד השלכות, אבל לא שם, לא שם אני נמצאת, אני מדבר על האומה הישראלית בתוכנו, זאת המציאות הגדולה והיסודית, שזה התפקיד שלנו, קודם כל, בראש ובראשונה, כל מקום שאתם יהיו עכשיו בין הזמנים, במשפחות שלכם, בסניפים שלכם, מי שכותב ורשתות חברתיות, וכל אחד. וצריך לזה אומץ לב, לומר היום, מה שצריך להיות מובן מאליו, לומר את הדברים האלה. כי הפחד איננו רק מהצד השני, אלא הפחד הוא של כל צד, כמובן אם אלה שיראו בו חלק מהקבוצה שלו נמצא בתוך הבוגר. כי הוא הסכים לומר שיש גם גילון בצד השני, יש צורך בהקשבה וכדומה, ובראש הראשונה התפיסה הבסיסית היסודית כולם מפונה. וברגע שזאת התפיסה שלך, אז החזון שלך או החתירה שלך צריכה להיות לחתירה בשני שלבים. בשלב הראשון ננסון לצמצם כמה שיותר את חילוקי הדעות. לקרב את זה למחלוקת כזאת, למחלוקת כזאת, הגיע לכמה שניתן, לעשות. ואז שבפעם מרווח כזה, לפעמים הוא ברור, אלא לעשות אחרות. לצורך זה יש בחירות, לצורך זה, עוד מעט, תגיע לזה. לפעמים אין ברירה, ואז עושים אחר. אבל השלב הראשון הוא קריטי, גם בגלל ש...
הוא מכיל ומאפשר יותר, אבל גם בגלל שגם שפת ההכרעה היא שפה שלוקחת בחשבון את, את כל התמונה. ואני חושב שהתפקיד הראשון שלנו הוא השיח הזה שהוא מתחיל מהשורשים של השורשים של התורה, של תפיסת התורה, של הווייתנו, כשכולנו חלק בלתי נפרד בתוך התורה הזאת, ואנחנו מורכבים משבטים, אבל כש-12 שבטי ישראל יש כאן אף אחד, מוקד אחד, אחים אנחנו וכדומה, אבל לא רק בפרפרזות, כי פרפרזות יכולות להיות מסוכנות מאוד. רואים את הרבה הרב ניתן גם ללמד אותנו, כל מקום שאתה מוצא את מישהו שעובר את המילה אחדות, צפה לפילוג הכי גדול. אין לך עוד איחוד, אין לך עוד מאוחד, אתה חושב שזה יעקב איחוד, אתה חושב שזה יעקב מאוחד, אין כל מילה איחוד, האיחוד הלאומי. איחוד זה לא רק פרפרזה, שותפות היא לא רק פרפרזה של שותפות, אלא היא גם מחייבת. היא מחייבת שיח אחר, היא מחייבת הקשבה, היא מחייבת צמצום פערים, והיא גם מחייבת לקבל הכרעה של, של, של הדרך. תהן את הדרך ההכרעה של פה. אבל זה, זה השדר הראשון שהייתי מאוד רוצה לשתף אתכם במה שאני חושב שהוא חובתנו בעת הזו. השורש המשותף היסודי של האומה הישראלית ושל הזכות הגדולה לחיות בתקופה הזאת ושל המשימה הגדולה ושל המשבר, תחילת פרשת הישר, ושל הדרך שיצאו ממנו. הדרך שיצאו ממנו הייתה במכונות לערבות הדדית, יהודה, בלי שעולה מוכן לערבות הדדית הזאת, זה לא היה קורה, ונכונות לנחילה למחירה של יוסף, בהכרה של עבד השנים אנחנו, על אחים אשר ראינו בצרת נפשו ולהתחננו אליו ולא שמענו שהוא עובד, לכן המון המון תהליכים של כל אחד, אין כאן מישהו שהכל מותר עליו, אלא של כל אחד, ובעומק בעומק מחייב את יעקב אבינו, שימאן להילחם, שימאן לקבל את המצב הזה, ובטח ובטח שלא להטיף ולהסיק לכיוון שתי מדינות ולחלק במדינת תל אביב, במדינת ירושלים ועוד כאלה וכאלה. המהלך שלנו צריך להיות הפוך לחלוטין, רוחני ומעשי. שתיים, מה צריך להיות במגד בינינו מבחינת המטרה? כשאני אומר שלנו, אני לא יודע את כל אחד מעמדות שלו ביחס לרפורמה. אני חושב את הלימודים אפילו את עמדותיי, כל מה שאני אומר כרגע הוא נכון לכל הצדדים. אבל מה המטרה שלנו בעומק שצריכה להיות מולדים? צריך לזכור מה באחת השליחויות, אחרי או שתיים אפילו יותר, של האדם יהודי. מה התחיל המסע של אברהם אבינו לקרוא בשם השם? למלשון ממנו חז"ל, ואהבת את אברהם אלוהיך וכל אלוהיך וכל נפשך וכל נפשך, דורשת הגמרא ויומא, והתאהבת את השם. שאלה, מה צריך להיות נכון מבחינת, איזה הפרדה אנושיות, מה כאן ומה, אוקיי, זאת שאלה שנתונה בוויכוח לגיטימי גם. אבל אני שואל את עצמי שאלות אחרות, ושתי שאלות אחרות אליי. הראשונה, האם כל מה שקורה וכל מה שמתחולל מקרב את ישראל לאויב של השמיים או מרחיק? זה תשומת הלב שהיא מעבר לוויכוח כרגע הקונקרטי. האם החקיקה, האם מעבר כזה, האם תדמית כזאת וכדומה? היא בוודאי מעמיקה הרבה מאוד תוקף, הרבה מאוד עצמה, הרבה מאוד הישגים, הרבה מאוד ניצחון, הרבה מאוד, יש לה ברכה. לא רק זה, אלא מאוד חשוב לי להדגיש שאתה מדבר על לקרב את ישראל עליהם מישהו בשמיים, לקרב את ישראל עליהם שמיים יש הרבה שלטים בישראל. חלקם נמצאים בקפלן וחלקם בסדרות, יכול להיות מעורבב, כן? חלקם אופקים וחלקם בקריית שמונה וחלקם
בת ים, חלקם ברעננה, חלקם ברחובות, וחלקם כלום, אני מדבר כלל על מה ישראל בסוף בארץ. וכאן בישיבה אני מאוד מנסה להטמיע גם לחשוב על הילדים מחוץ לארץ, על היקף ההתבוללות, ועל שאלה האם מה שאני מתרחש במדינת ישראל מסגיע לה או בולם אותה. וזאת השאלה. כל אחד שתהיה לו את התשובה שלו, אני לא, יש לי את התשובות שלי, אבל אני רוצה להציג את השאלה דווקא אנחנו, ציבור, אימי, רוחני, מעבר לשאלה של איך תתנהל מדינת ישראל ובזה החלטת רשויות שמיד אני אגיע אליה, אבל בוא נזכיר לעצמנו מה השאלה העיקרית. השאלה העיקרית איננה זו. השאלה העיקרית היא השאלה של מקומנו מול הקדוש ברוך הוא, כולל מול זהותנו היהודית, מקומנו מול עצמנו, מקומנו מול כל העניינים היסודיים עליו. ישאל כל אחד את עצמו לגבי עצמו, אבל גם יפיץ כל אחד את הסובה הזאת. והיא השאלה, המשימה של הבאת האומה הישראלית, איתנו ביחד, גם אנחנו צריכים, למשהו שהוא יותר מממש, משהו שהוא יותר תחילת השליחות של אברהם אבינו, ואברכה לברכך ומקללך, או ונברכו בך כל משפחות האדמה. השאלה היא, אם האמונה הרוחנית, האם הדתית, היא בסופו של דבר מקדשת של שמיים, מאהבת של שמיים על הבריות, מביאה יותר ויותר אנשים להזדהות עם רצונם להיות יהודים, ועם רצונם להיות ממשיכי המסע בגלל הזה של אברהם אבינו, ומעוניינים בצורה חזקה ויותר להיות לעצמם בעלי משמעות ובעלי תוקף רוחני, או שעם החלקה. אני מבין שכל אחד מפגש, גם עם אלה וגם עם אלה. אבל שישאל, איפה זה יותר חזק? והאם, וזה בשורה התחתונה, אני מניח שהצד המנצח, שאין לי מושג כרגע מי הוא, כי אי אפשר לדעת. אבל למה נניח שהצד המנצח, או הצד הסוף כל מופסיד, יגדיר לעצמו אחרת את המטרות? אם המטרות הן כוח פוליטי, אז אתה יודע להגדיר, מי צריך להפסיד גם זה למחון. מדובר על פילוסוף כמו דיבור בעת הזאת, ששאלו פה, האם המהפכה הצרפתית הצליחה או לא, הצליחה תרומה, או במידה מבאת. אני מאוד מאמין בזה, כלומר, תסלחו לי שאתה השיחה הזאת, שהיא שיחה רוחנית, אני אספר סיפור מאוד ידוע של חכם זן יפני. חכם שאני מאוד מחזיק ממנו. החכם הזה, בקיצור נמרץ, היה ילד בזרפר שנולד ומין ידתו רצה סיס, ונדמה באבא שלו שהוא רצה סיס, ואבא שלו נסכים איתו וכדומה שלו, אני אקצר את זה וכדומה, וכל הכפר היה עצוב, והילד היה עצוב, והאבא היה עצוב שונה לו, וזכן הכפר אמר, נראה. בגיל 16, אבא שלו נשמט, קנה לו סוס, והוא שמח, והכפר שמח, וכולם שמחו, וזכן הכפר אמר, כמובן, נראה. בגיל 17, נפל מהסוס, ושבר את שתי הידיים ושתי הרגליים, ונעשה נכה, וכולם היו עצובים, ודבר בזכן הכפר, אמרו לו, כמה צדק לבוא, הוא אמר, נראה. בגיל 18, פרצה מלחמת סין יפן, וכל ילדי הכפר, כל נערי הכפר גויסו ונהרגו במלחמה, אותו לא גויסו, הוא נשאר בחיים. וכן אמרו, כאילו, מה שאני מנסה להראות, כמובן יכול גם לשאול את כמו לבן של חכמים, אבל הסיפור הוא יותר קצר, שאתה עוד לא יודע בכלל שום דבר. ותהליכים שהתחילו לפני ככה, הם מתגלגלים לכאן, רבות הוא חשוב, ואיש רצת השאלים לכאן. במסגרת זו, השאלת הניצחון או ההפסד הפוליטי זה נושא אחד, אבל מבחינה רוחנית, קידמנו משהו בעם ישראל או לא? ושאנחנו צריכים לשאול את עצמנו את השאלה הזאת, ושכל אחד יגיד מה התשובה שלו, אני לא בעל הבית על התשובות. אבל אני כן, אני לא בעל הבית, אני גם מציע בפניכם את השאלה הזאת.
גם השאלה השנייה, קשורה לריבונו של עולם. אנחנו קוראים בכל הנבואות שקשורות לחורבן, עכשיו אני מדבר להתכתב עם משהו אחר, אבל גם לפני החורבן, גם מאות שנים לפני החורבן. מה תובעת מאיתנו הנבואה? רק בשבת האחרונה קראת. היה נגיד ליתום והאלמנה, המאבק לשרייך סוררים וחברי גנבים, אני שכחתי אותי לאף אחד לא יודעים שאני אומר את זה, אני מצטט פסוק מישעיהו, שאני לא אומר את זה על משהו ספציפי. השאלה היא, האם בסופו של דבר, מה שנקרא רפורמה, שינוי, איזון מחודש של הכוחות, מקדם את ההגינות, את המוסר, את היושרה, את המנהיגות הנקייה והרוחנית, או מסיבות האחרות. שוב, כשכל אחד תהיה התשובה שלו, אבל שנשאל אותו. ושהשאלה לא תהיה, האם דרכו עלינו עכשיו אנחנו צריכים לדרוך לצד השני, או האם דרכו עלינו השני, עכשיו אני צריך לדרוך לצד השני השני. והשאלה לא תהיה, אתם עשיתם ככה ואלה עשו ככה, וכשהייתם ככה ושפה הייתם ככה, ועוד כאלה וכן, הבית מדרש צריך להתרומם. ולשאול מעבר להתקוטטויות הפוליטיות, את השאלה השנייה הזאת, הראשונה כפי שאמרנו, תגיד, לאן העולם הראשוני, הדתי, הזהותי, קידמנו אותו או הלכנו אחור, כל אחד לפי שיטתו, כשאומר קידמנו אז כל אחד, מה קידמנו שלו? והדבר השני הוא, האם עשינו את רצון השם בהפיכת החברה שלנו ליותר הגונה, ליותר הוגנת, ליותר צודקת, ליותר נאבקת בשחיתות, ליותר בלתי רום לבבו מאחד, ליותר לכל המסרים הגדולים של הנביאים, או שחס וחלילה, התהליכים האלה, השנים האלה, משיגים אותם באחור. ולפי שתי שאלות האלה לבשר לעולם ולהגיד, מה התשובה שלי? התשובה שלי הוא א', התשובה שלי ב', לשאלה הזאת ולשאלה הזאת, אבל שזה יגיע אותנו. ואני קורא את זה הדבר השני שאני קורא לישיבה לעשות להתרומם על ההתקוטטויות הפוליטיות, לשאול את שאלת התנועה, לאן אנחנו עושים. הנקודה השלישית שאפשר להגיע ממש להגיבה של הליבה הייתה בנקודה הראשונה, מבחינת המהות, אבל לליבה של הוויכוח היום, זאת האמירה שלי לשורפי הסמים, כשם קוד כללי. שורפי הסמים יש אמירה בשני הצדדים, בקצוות של הקצוות של הקצוות. וסופי הסמים האלה עושים פעולות שהן נראים להם נכונות לטווח קצר, אבל המפחיד שלהם לטווח ארוך הוא הרס וחורבן הנקודות הראשונות שדיברנו עליהן. אנחנו צריכים לעשות שני דברים. א', כל אחד לפי שיטתו. לא רק להפנות את הפנים כל הזמן מצד השני, אלא להפנות את מבטו אל שורפי הסמים שבעמדה שלו, ולתבוע משורפי הסמים שבעמדה שלו, לחדור, לחדור. כי הצתת האש הזאת, היא בסופו של דבר, עוסקת בנושא אחד, אבל היא מביאה חורבן ענק. אני לא צריך לספר לכם את אגדות החורבן. מה שרואים את העין לעין. מה עושים שורפי הסמים? בהתנהגות הקיצונית שלהם, בצורה כזו ובצורה אחרת. בכל יום, כל יום יש יותר בעיה בדרכים, אבל זאת לא נקודה. הנקודה היא שחלק מהדברים שנעשים עכשיו הם לא בפרסיביליים, או לפחות יהיה מאוד מאוד קשה לתקן אותם. נצטרך את יהודה ואת יוסף ואת ראובן, נצטרך לשאוב כוחות עצומים כדי למחול, כדי לעשות את המהפך לכיוון ההפוך. וכי מה שאתה עושה היום, שאתה משוכנע, שאתה צודק, וזה הדבר הנכון, ועכשיו הכל קטסטרופה וצרים, הכל נכון. אבל אם אתה לא מחשב, מה יעשה? לא יודע, אתם זוכרים פעם באחד מילדת ברוח, שהיה שנה שעברה, דיברנו על מעשה אהרון בחטא העגל, שחשפתי לי לא כשורף הסמים, אבל שמבחינת המעשה אולי זה היה המעשה הנכון לעשות,
אבל כל אחד יודע שסיפור עגלי ירובעם צמח כתוצאה מהסיפור הזה, גם עלינו את זה השנה ב-1950. שסיפור עגלי ירובעם צמח מהפעולה הזאת, כי כשאתה מתחיל מהלך מסוים, אתה כבר אין לך שיטה. וגם כשאני משוכנע שאחר צגן בצרפת הסמים, אתה נכנסת בצרפת הסמים לשיח, ומכאן ואילך אתה אחראי לשינוי שלהם לאורך כל הדרך. ואנחנו צריכים לקרוא ולהתייצב עם הרוב המוחלט של אזרחי מדינת ישראל, כל אחד בעמדתו וכל אחד במחנהו וכל אחד בשיטתו וכל אחד בשיטתו, לא להסכים, לא להסכים לסופי המסרים קודם כל במחנה שלו, ולאחר מכן כמובן לתבוע את זה מהצד השני ולומר, כן, יש עמדות אפשר לכאן ולכאן, אבל יש דברים שהם לא לגיטימיים ושמסכנים אותנו סכנה שממש לא רק לטווח קצר, אלא לטווח ארוך מאוד. ולחדש עוד פעם את הברית שלא חוסמים כבישים, שלא סוחפים, שלא ופעולות גם מכאן, שלא מפעילים כוח, שלא מרביצים כתבים, שלא ועוד כאלה וכאלה, לחדש את הברית הזאת אחרי שאתה התחלת ואתה עשית ברוסה זאת סכנה עצומה שאנחנו כבר בתוכה, וצריך כוחות כאלה גדולים כדי לצאת ממנה, שמחייבים אותנו להילחם שלא להיכנס אליה. אז אני אנסה לאסוף את מה שקראתי לו בתור שלוש המשימות שאני רואה ממנה. הראשונה היא לחזור לתחילה קיומה, המסע של קיומו של עם ישראל. לא לאברהם אבינו, אלא לתחילת המסע של עם ישראל, בני יעקב, בני ישראל, ככה הם מתראים בהתחלה. להבין איפה נמצאים ומה השורש המשותף של המשותף שצריך להיות. אבל תמיד נדבר על זה גם במישהו שהיה במוסד אושוויץ. מה המשמעות? ראינו את הדבר הזה גם לפני 80 שנה. שכולנו, גם המתבוללים, גם הבורחים, גם אלה שלא נמצאים, נדבר כולנו הבעיה אחת אנחנו. אבל אני לא רוצה שהנאצים מחשבו ילמדו את הנאצים. אני רוצה שנלמד את זה מיעקב. ושזאת תהיה השליחות והתפיסה הרוחנית שלה. שתיים, לשאול שאלות אחרות. לא רק דמוקרטיות, לא רק פוליטיות, לא רק זה, אלא לשאול שתי שאלות. א', מה עשינו? ומה הדרך לקרב את ישראל? ואותנו, להבין שלשאלות, ולסתת של השם העולם ישראל, ו... מה עשינו כדי שהחברה שלנו תהיה יותר חמלה, יותר צודקת, יותר גריותו באדמה, יותר כל הדברים שצריכים להיות. שלוש, סופי הסמים. שאיתן אנחנו פה, אולי המעבר צריך להיות בלתי מתמשך. בגלל, כפי שאמרתי, א', שהפעולות האלה עצמן הן לא לגיטימיות, אבל זה לא רק שהפעולות עצמן לא לגיטימיות, אלא נזקן הוא משהו שאנחנו לא נצטרך לצאת ממנו. לסיום אני רוצה להקריא, סליחה, אני רק התענבתי. לסיום אני מבקש להקריא את הפסוקים שלמדנו בשבוע שעבר. מתוך הנבואה שעוסקת ממש בשבוע, נבואת זכריה שעוסקת בהבקה בחודש החמישי, ותשובת הנביא, אם מישהו רוצה את כל מה שאמרנו ככה בתמצות, מה צריך לעשות בעת הזאת? אומר הנביא, אלה הדברים אשר תעשו. כן? כלומר, אלה הדברים. דברו אמת איש את רעהו. לא משימת השנה שיש לנו, דברו אמת. עכשיו, אמת זה קודם כל להיות ישר, לא מניפולטיבי, לא רואה רק את עצמך, רואה את האמת, לאמת כידוע לכם.